3 טיפים לעזור לכם לראות יותר טוב מול המסך המחשב. אז הטיפ הראשון שלי הוא כמובן ללכת לבדיקת ראייה, כי יכול להיות שיש שם איזושהי בעיית ראייה לא מתוקנת. במיוחד אם אתם אחרי גיל 40, שאז יש תופעה שנקראת פרסביופיה, העדשה בתוך העין כבר לא גמישה ולא יכולה להתאים את עצמה למרחקים הקרובים. אז אנחנו נרצה בבדיקת ראייה להבחן אם אני יכול על ידי עדשות של פלוס, בעצם פלוס תוספת כוח, לשפר את הראייה לקרוב, להפחית מאמץ. אז הטיפ הראשון הוא בדיקת ראייה, אופטומטריסט יקבע את הסוג של התיקון שאתם צריכים. הטיפ השני נוגע לסידור של מסך המחשב. אני רוצה שהמסך מחשב שלי יהיה במרחק של 60 סנטים, 70 סנטים, אך לא יותר מכך. מרחק של אגרוף קדימה עד המסך ייתן לי בדיוק את האזורים שאני צריך. הטיה קלה של המסך גם תעזור לי, והדבר הכי חשוב, הקצה העליון של המסך, הפס העליון, הקצה של המסך צריך להיות בקו העיניים, בגובה העיניים. כשאני במצב של ישיבה, אני רוצה לשים יד, לראות שזה בדיוק בקו העיניים שלי. זאת אומרת שמרכז המסך בסביבות 15 מעלות יותר נמוך. והטיפ האחרון הוא טיפ קצת מצחיק, כי צריך לזכור, אבל נקרא 20-20-20. זה הכלל. כל 20 דקות מסתכלים למשך 20 שניות ל-20 מטר. בארצות הברית אומרים 20 feet, אבל זה הטיפ. למעשה אני עושה שחרור של הראייה שלי מעבודה מקרוב, מה שהמערכת שלנו לא רגילה, כי פיזיולוגית אנחנו ציידים, אבולוציונית, המערכת רוצה כל הזמן להסתכל לרחוק. אז אם אני עושה את ההפסקה הזאת של 20 שניות מהמחשב שהוא קרוב, ומסתכל לרחוק, קרי 20 מטר ומעלה, זה חלון או משהו כזה יכול להיות, או אם אתם במשרד בלי חלון, אז לקצה השני של החדר, גם טוב. אז זה מצוין, כי זה מרפא את המערכת למשך 20 שניות, מרפא אותה, היא נזכרת שאנחנו גם עובדים לרחוק, שאנחנו עדיין ציידים, והיא לא מתפקסת כל הזמן על המסך הקרוב, מה שלאורך זמן יכול גם לגרום לעלייה בקוצר ראייה, ובטח לסימפטומים של כאבי ראש, עייפות ודברים כאלה. אז חוזר שוב, בדיקת ראייה אצל אופטומטריסט, כיוון של מסך המחשב, אורך יד 60 עד 70 סנטים, מסך, טילט קטן, קצה של מסך בקו עיניים, וכלל 20-20-20. שיהיה אחלה יום.